שכולנו עשינו וכולנו תרמנו לה, ואנחנו בעצם מעניקים את זה באהבה לילנה ולבית נדלר, שאין מה להגיד, הכניסו אותנו בחום ומחבקים אותנו במיזם המדהים הזה שרצינו לעשות סריגה לקהילה, ובסופו של דבר התחלנו עם סריגה לחיילים עם המלחמה, אבל כמובן שאנחנו ממשיכות עם סריגה לקהילה, וכולנו מאוחדות, וכבר הפכנו להיות חברות, וכבר אתם חסרות לנו כל פעם שמישהי לא באה. אז תודה על הבית החם שנתת לנו, ואני רוצה לכבד אותך ולהוריד את ה... רגע, אז אני אגיד כמה מילים, ואז אני אוריד את הלוט. אז קודם כל, תודה לכם. זה התחיל באמת, קצת לפני החגים, חשבתי, יש לי גם איזה קשר משפחתי לקבוצת סורגות אחרת באזור אחר בארץ, ואמרתי, למה בבית נגלר אין קבוצת סורגות? והתחלתי לחפש רכזת, והייתי ישר ככה ומצאה אותי, ובאה ולבקשה אותי, ואמרנו, נתחיל אחרי החגים. ואחרי החגים חזרנו למציאות שונה ממה שהכרנו, וממה ש... בעצם המציאות שהייתה כשהקבוצה הזאת תוכננה. ואתם ממש התגייסתם, מה שנקרא, לתוך המאמץ המלחמתי ולא מרפות, וכל הכבוד לכם, באמת הסרטונים של החיילים עם הכובעים והילדים המכונים שווה כל מאמץ שעושים כדי שזה ימשיך להתקיים. ואני מקווה שנדע ימים טובים, שהחטופים שלנו יחזרו והחיילים שלנו יחזרו בריאים בנפשם ובגופם, ונתפנה לסרוג גם דברים משמחים, כן, דברים משמחים שלא עוטף אותם האבל הזה והדאגה והחשש שלנו. זהו, אמן. רגע, רגע, המיזם הוא בעצם הרעיון היה, תכף תראו את הקלניות שאנחנו כולנו שרגנו, והמטרה היא באמת מיזם שמזכיר את החטופים, שמזכיר את הנרצחים, ושאנחנו באמת מקווים שכל החטופים יחזרו ושהדרום יהפוך חזרה להיות פורח לכולם. אמן. ילנה. תודה.